ליברמן. זו המניפולציה הפוליטית וההונאה הגדולה ביותר. ישראל ביתנו, כך הוא קורא למפלגתו. האיש הזה היה שר אוצר. כדי להעביר תקציב הוא היה מוכן להישען על בל"ד, על חד"ש ועל רע"מ. אפילו הוא הצהיר זאת. כל כך הרבה תפקידים הוא מילא במשך שנותיו בקריירה הפוליטית שלו, אפס הישגים. מי יכול לרשום הישג אחד שליברמן הביא במשך שנותיו בפוליטיקה? אין כאלה. המצע של ישראל ביתנו הוא מצע אנטי-יהודי מובהק. מתחת לפני השטח ליברמן פועל שמאל, ושמאל על מלא. הוא מדבר ימין, מדבר במיליטנטיות, יש לו איזושהי חזות של איזה בלון נפוח, שמי יודע מה. ליברמן הוא ההונאה והמניפולציה הפוליטית הגדולה ביותר. הוא מנסה להטעות את הציבור הימני כדי למשוך קולות, כדי שאחרי הבחירות הוא יחבור ללפיד, ליאיר גולן, שקבע שאנחנו, יש לנו תחביב להרוג תינוקות בעזה. יותר מזה, שנאת נתניהו תביא אותו להקים ממשלה שתישען על בל"ד, על רע"מ ועל חד"ש. את זה הוא כבר עשה. ליברמן זו המניפולציה המסוכנת ביותר והמלכודת החמורה ביותר שיכולה להתאמן למצביעי הימין. אסור ליפול בפח הזה. אסור להצביע לליברמן.